היום במדע בבית נלמד איך חוסמים קרינה. שלום, היום במדע בבית נלמד איך חוסמים קרינה. נמצאות איתי כאן העוזרות הנאמנות שרון וטליה, ואנחנו נלמד איך באמצעות נייר אלומיניום אפשר לחסום קרינה. אז בשביל הניסוי הזה, כל מה שצריך זה נייר אלומיניום ורדיו טרנזיסטור, ולמי שאין, אנחנו נראה בשלב הבא איך לעשות את הניסוי הזה עם שני פלאפונים. כל מה שצריך זה לחתוך חתיכה של נייר אלומיניום. גדולה יחסית. עכשיו, יש לנו כאן שעון מעורר רגיל. תדליקי אותו, שרון. שומעים אותו מצפצף. עכשיו, תעטפי אותו בנייר אלומיניום, בואו נראה מה יקרה. תביאו לי. אז הוא עטוף, והוא עדיין מצפצף. שומעים את הצפצוף? הוא קצת נחלש בגלל הנייר אלומיניום, אבל הוא עדיין מצפצף. טוב, תפתחו אותו ותחבו. עכשיו יש לי כאן גם רדיו. לפי דעתכם, מה יקרה שאנחנו נעטוף אותו בנייר אלומיניום? ימשיך לשמוע. אוקיי, בוא נבדוק ונראה. תעטפו אותו טוב טוב. נו, מה קורה? לא שומעים כלום. ובוא נראה מה קורה שפותחים. לפי דעתי. הוא יחזור לעבוד. נכון. אז מה שקרה כאן, אני אחבר אותו, מה שקרה כאן זה שהנייר אלומיניום חסם את הקרינה האלקטרומגנטית. רדיו הוא קולט את הקולות באמצעות קרינה, ברגע שעטפנו אותו מכל הכיוונים נוצר מה שנקרא כלוב פרדאי, ובתוך כלוב פרדאי השדה האלקטרומגנטי מתאפס, ואז הרדיו לא יכול לקלוט. בשלב השני של הניסוי אנחנו נראה איך אפשר לעשות משהו דומה עם פלאפונים למי שאין לו רדיו טרנזיסטור, וזה ניסוי נחמד שאפשר לעשות בבית ולהלהיב את ההורים. שרון, תתקשרי לטליה ונבדוק שהטלפון של טליה עובד. עובד, יופי, בסדר, אפשר לחבות. עכשיו, בואו נראה מה קורה אם עוטפים את הפלאפון לגמרי. טוב, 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 טוב. ואז מתקשרים שוב. יופי, עכשיו תנסה להתקשר שוב. שמתם לב? הטלפון לא נמצא, הוא נעלם מהרשת. מה שקרה, ברגע שעטפנו את הפלאפון בנייר אלומיניום, נוצר מה שנקרא כלוב פרדאי. בתוכו השדה החשמלי הוא אפס, ואז הפלאפון לא יכול לקבל שיחות ולא יכול להוציא שיחות. המצב דומה כאשר עולים במעלית, גם היא עשויה ממתכת וגם זה כלוב פרדאי, ובגלל זה בתוך מעליות הרבה פעמים הקליטה היא אפס, כי זה כלוב פרדאי.